אני שיר תייר, ממושב אלישמע, ממועצה אזורית של דרום השרון. זה היה נורא נורא מרגש, במיוחד לפגוש את הנשיא. גם בחזרות אנחנו, ממש הלב שלנו כל הזמן פעם, נורא נורא מרגש. התלבשנו וכל הזמן ככה, קשה לי קצת לדבר. אז קוראים לי יאלי ברנץ ואני גרה במושב אלישמע. והנשיא שאל אותי איך קוראים לי, ואני ממש התרגשתי, וזה ממש מרגש לשמוע שהנשיא בא, ובמיוחד אנחנו באים וכאילו מציגים, והיה ממש כיף. לא יכלתי לעמוד על הרגליים מרוב התרגשות. נענתם לזה הרבה זמן? ממש לא הרבה זמן. אמרו לכם שאתם פוגשים אותו? לפני כמה זמן הודיעו לכם? הם הודיעו לנו כזה בבוקר, אנחנו באנו לכאן בבוקר לפני איזה 3 שעות בערך, ואני ממש נהניתי לפגוש אותו, זה התרגשות רבה, וזהו, תודה רבה. ראית אותו לפני זה, כאילו בטלוויזיה או משהו? אני ראיתי אותו כן בטלוויזיה, אני ראיתי אותו שהוא מגיע לארץ, וגם... איך הוא במציאות? זה באמת, הוא גבוה, הוא חמוד, הוא ממש כאילו מרגש. מרגש לפגוש אותו. יהיה לך מה לספר למשפחה, לחברים? כן. אני גר באלישמע, קוראים לי ליון, אני בן 12. היה לי התרגשות, לא יכלתי לעמוד על הרגליים. היה מפחיד, זה, התרגשתי. אני איתי ממושב אלישמע, אני גר איתו. באמת שזה היה לי כאילו קשה, אני לא יודע. וכל זה, אני ממש מתרגש. וזהו. איך זה לראות אותו מקרוב? היה כיף, היה מרגש. זה תענוג לראות בן אדם כזה. פעם אחת בחיים. כן, זה היסטוריה. הוא אמר לכם משהו? לא. הוא הסתכל עליי. הסתכל עליי, כן, דיבר. היה מולי מול הפנים וחייך אליי. טוב, זה משהו שאתם תיקחו אותו לכל החיים. כן, זה חוויה. ממש כן. הוא עמד לידי, הוא דיבר איתנו, שאל אותנו, what's your name, וכזה, זה היה ממש כיף. איך זה לראות אותו מקרוב? מרגש ממש. כמו בטלוויזיה או הוא נראה שונה? כמו בטלוויזיה. מה עוד את לוקחת איתך מהביקור הזה? שהייתי בטלוויזיה ושפגשתי את ג'ו ביידן. נשיא ארצות הברית, זה לא כל יום פוגשים אותו. אם בכל זאת היית יכולה לבקש ממנו משהו, מה היית מבקשת? נראה לי סלפי. אולי גם לבקר בארצות הברית? כן, לבקר בתוך הבית שלו.